אני אקריא לך פסוק מהתורה. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורדפהו. הרבה פלסטינים מרגישים שההתנחלויות מהוות מחסום לשלום. אם אנחנו צריכים את הפלסטינאים שיסכימו לשלום כדי שהם יהיו הצד השני של השלום, והפסוק תורה הזה מורה עלינו לחפש שלום תמיד, האם ההתנחלויות, האם זה צודק לבנות את ההתנחלויות או להגיע לפשרה שכוללת פירוקן? העניין הוא, אני ברגע על שלום, אני לא יודעת אם אני מאמינה בשלום באופן כללי, כי אשמח לשמוע עוד על זה. כן, לא, פשוט שלום הוא צריך להיות דו-כיווני, לא חד צדדי. וכשמישהו אחד לא מוכן לוותר, איך אני יכולה לוותר בשבילו? אז מי לא מוכן לוותר פה? פלסטינים. אוקיי. למה אני צריכה לפנות את הבית שלי והם לא מוכנים לפנות את שלהם? זאת אומרת, למה רק אני צריכה לתת ולתת ולתת ואני לא מקבלת כלום? וגם, אגב, אנחנו כבר עשינו את זה. זה לא שאנחנו לא עשינו את זה בעבר, עשינו את זה... איזה דוגמה? מה יש? גוש קטיף לדוגמה. עשינו את זה. יצאנו מאזור כל כך גדול, ומה קיבלנו? קיבלנו טילים, קיבלנו רקטות, קיבלנו פחד, קיבלנו... מצד שני, זה כן היה נסיגה חד צדדית, היציאה מגוש עציון, מגוש קטיף, אם זה יהיה מדובר בפשרה שהיא כוללת נתינה משני הצדדים. מול מי הפשרה הזאת? הרשות הפלסטינאית? אבו מאזן? מי? כאילו, עם מי אני יכולה לדבר? אם הייתי יכולה לדבר עם האזרחים, הייתי מדברת עם האזרחים, אבל אני לא יכולה לדבר עם האזרחים. למה? אני לא יכולה, כי אני מדברת עם הנציגים שלהם. הנציגים שלהם, לפי דעתי ולפי מה שאני מבינה ומכירה, הם לא בעדי. למה את לא יכולה לדבר עם האנשים? עם האנשים, מה זה יעזור? לא יודע, לא, אני... את אמרת. זה לא ישנה לי כלום. מבחינה כללית, מבחינה מדינית, זה לא ישנה כלום אם אני מדבר עם האזרחים. אני יכולה לבוא אליהם לבית, אני יכולה לארח אותם, אני יכולה לעשות הרבה דברים. אבל זה לא יעזור. מה כן יעזור? שאלת השאלות. אני לא יודעת. אבל זה עניין מסובך, כי זה גם... בתור דתייה, אני מאמינה בארץ ישראל השלמה. ואני מאמינה גם במדינת ישראל כמדינה יהודית, אני מאמינה ברוב יהודי. אני מאמינה בעקרונות היהודיים, בהכל. בגלל התורה? גם, אוקיי. גם כן, אני מאמינה בתורה, אז לכן אני מאמינה בתורה. אוקיי, אבל אם זה כתוב בתורה, לרדוף אחרי שלום, יש קצת קונפליקט פה. השאלה היא איך אתה מפרש את המילה הזאת. זהו, איך את מפרשת? זהו. שלום, אני יכולה לבקש שלום מבחינה בין אישית. אוקיי. שלום להיות בן אדם טוב, לא לרצוח, לא לגנוב, לא לעשות הרבה דברים רעים. איפה כתוב, מי אמר ששלום זה לוותר על הבית שלך בשביל מישהו אחר? האם אתה היית מוותר על הבית שלך בשביל מישהו אחר, בשביל שכן שלך שהיה אומר, תיתן לי את הבית שלך ואני לא יהרוג אותך? אני לא הייתי עושה את זה. אני אוהבת את הבית שלי, אני רוצה לגור פה. אני לא אעשה שום דבר על מישהו אחר, אבל אם מישהו אחר עושה לי רע, אני אגן על עצמי. פשוט ככה. שאלת המשך. בהסכם השלום בין ישראל למצרים, ישראל ויתרה על הסיני שהיא כבשה כמה שנים קודם, וגם פינתה מספר התנחלויות בסיני. דבר זה לא שהכל דבש, אבל דבר שכן הביא לשלום די מתמשך כרגע בין ישראל למצרים, אחרי המון שנים של אויבות מסיבית. יום הכיפורים, ששת הימים, מלחמת העצמאות וכו'. זה לא דוגמה של מקרה שבו נתינת אדמה תמורת שלום דווקא הביא לדברים מאוד טובים? נכון, כן דוגמה. שאלה היא, דבר ראשון, שאלה של אינטרסים. זה מדינה. מדברים שלום עם מדינה אחת שהיא לידינו, היא גובלת לידינו, לא בתוך
קהילה או קבוצה של אנשים שיושבים בתוך הארץ שלך. זה שונה לגמרי. זה שונה לגמרי. כשיש לך גבול, יש לך גבול עם מדינה אחרת, היא אומרת, טוב, אני לא עושה כלום, אתם לא עושים כלום, אנחנו חיים בשלום. ואגב, השלום הוא, בעיקר ההסכם שלום הוא מבוצע בפועל בין הצבאות, כאילו בין הצבא המצרי לצבא הישראלי. הממשל המצרי לא כל כך ביחסי שלום איתנו, פשוט אין כל כך יחסים. אני לא יודעת, עכשיו... טוב, אבל עדיף ממלחמה. נכון, זה נכון מאוד. דבר ראשון, השאלה היא, מה האינטרסים? למה? למה אנחנו עושים את השלום? זה דבר ראשון, האינטרסים משתנים, זה דבר שמשתנה כל פעם ומשתנה. לא יודעת, יכול להיות. השאלה אם אנחנו רוצים לקחת את הסיכון הזה. אם אני אפנה עכשיו קהילה שלמה של יהודים ממקום מסוים, רק בשביל הסיכוי הקלוש שאולי זה הצליח. אבל זה כן הצליח בסיני, הם פינו משם עשרות אלפי יהודים. נכון. וזה הצליח. נכון, אבל השאלה היא... לפחות עד היום אין ספק שזה הצליח. יכול להיות, לא יודעת. אבל כמו שהיא אמרה, בעזה זה לא. זה תלוי. כן. זה תלוי גם במצב הנוכחי כרגע, זה תלוי בממשלה, זה תלוי מי עומד בממשלה, זה תלוי במלא דברים. אוקיי. זה כתוב בתורה, בתהילים. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורדפהו. זה שהיא שולחת את השאלה, היא שואלת, אם ההתנחלויות זה obstacle to peace, אם מחסום ההתנחלויות הם באיזושהי צורה מחסום לשלום, למה זה כל כך חשוב עדיין להקים את ההתנחלויות? זה לא יהיה יותר טוב להגיע לפשרה? אני לא חושב שההתנחלות זה מחסום לשלום. אני חושב שזה הארץ שלנו, ואי אפשר לגרש אותנו מהארץ שלנו, באמתלה שזה של שלום. אבל אם זה כתוב בתורה, שזה כן כאילו משהו שהוא מחסום לתודה. אבל לא, סור מרע זה לא הכוונה, סור מרע זה לעשות דברים רעים, וזה לא דבר רע. אוקיי. מצד שני, אם היית מרגיש שההתנחלויות כן התחילו להוות מחסום לשלום, שוב, זה לא אומר שזה טוב או רע, אלא רק מחסום לשלום, האם היית מרגיש אז כדאי להגיע לפשרה? או אם היית עדיין מרגיש שקיום ההתנחלויות וקיום יהודים באזור הזה של מדינת ישראל זה דבר יותר חשוב מכל פשרה אפשרית? פשרה, אבל לא לוותר על חלקי ארץ ישראל. אז מה הפשרה? מה? הפשרה, שיכולים לגור בשלום, אפשר לגור בדו קיום, אבל אי אפשר לוותר על חלקים מארץ ישראל. אז הפשרה, אתה מכוון, זה כאילו שהפלסטינים יגורו כאן, וגם היהודים יגורו כאן. כן, אוקיי. אבל בשלטון יהודי. אוקיי. מה זאת אומרת סליחה, זה קצת טנג'נט. מה זאת אומרת לזכויות שלהם? יש להם זכויות, יהיו להם זכויות מלאות? כל בן אדם יש לו זכויות לגור ולקבל את הדברים אלמנטריים. כולל חופש דת? כולל חופש דת. בהחלט. בתורה כתוב, סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורדפהו. היום הרבה פלסטינאים מרגישים שההתנחלויות מהוות מחסום לשלום. הרבה יהודים מרגישים אחרת. אבל בהתחשב בזה שאנחנו צריכים שהפלסטינאים יסכימו לשלום כדי שיהיה שלום הדדי, האם זה יהיה יותר טוב לפרק את ההתנחלויות תמורת שלום ולהגיע לפשרה, או להמשיך לבנות את ההתנחלויות? בהתחשב בסור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורדפהו. שאלתך שאלה יפה. שאלת מישהו ביוטיוב, כן. אוקיי. הפסוק הזה מדבר קודם כל על ממשק בין יהודי ליהודי. פה הממשק שלנו עם הערבים שגרים בו באזור, זה לא ממשק כזה, זה ממשק של עם שלא רוצה אותנו פה. זה לא שהוא לא רוצה שלום. אם העם הזה היה רוצה שלום, היה מתנהל אחרת, אבל זה עם שלא רוצה שלום, והם אומרים את זה בכל במה, אתה שומע את זה מכל המנהיגים שלהם, הם רוצים להרוג את העם היהודי, לא להשאיר זכר לעם היהודי באשר הוא, גם בגולה, בכל מקום רוצים את היהודים. אז הפסוק הזה לא רלוונטי לגבי הממשק בין יהודים לערבים. בוודאי שמקומו של העם היהודי בארץ ישראל, ככל שיבנו יותר, ככל שהעם ישראל יותר יתייצם,
כך המקומו של הערבי בארץ ישראל, הוא יבין את מקומו, אם הוא רוצה לחיות פה, הוא יכול לחיות תחת שלטון יהודי, ישראלי. שמה זה אומר? בכללים שקבעו, לא מתאים לך? לא, אבל מה זה אומר? כאילו, בסדר, הוא יכול לעזוב, אבל מה זה אומר, שלטון יהודי? שלטון יהודי, בכל ארץ ישראל יש שליטה יהודית מלאה, כולל בערים הערביות שהיום הם לא תחת שלטון יהודי. יש לנו פער, ואתה רואה בכל מקום שיש יהודים יושבים שם, המקום, גם הקשר עם הערבים באותם מקומות הרבה יותר נכון וטוב. כאשר במקומות שאין התיישבות יהודית, שם הערבים מוצאים את מקום למלא את המקום ברוע, ברשע. היום הדש, הם מבטאים את הרוע בשיאו, ואתה לא שומע מהערבים בסביבה שהם נורא מסתייגים. יש כאלה שכן, אבל ניחא להם לשמוע את הסיפורים ולחייך. אסור לנו להיכנע לזה. אנחנו צריכים להיות, אנחנו יהודים גאים, יש לנו בורא עולם שברא את העולם ונתן את ארץ ישראל לעם ישראל. זה מקומנו, פה נחיה. תודה. שאלה לאחרי. אתה מרגיש שלפלסטינאים שכרגע גרים בארץ ישראל ובשטחים הפלסטינים יהיה יותר טוב תחת שלטון יהודי? יותר גרוע? אותו דבר? לא יודע, הוא יבחר את מקומו. לא מבטיח לו גן של 3 שנים. הוא רוצה לחיות פה, הוא צריך לחיות תחת שלטון ישראלי, יהודי. לא יכול להיות לא יכול להיות שיהודי לא יכול להסתובב בכל מקום, וערבי היום מסתובב בכל מקום, ונוח לא לפחד בשביל יהודי. תיכנסי לחברון, תיכנסי לרמאללה, את יכולה? לא בטוח שתצאי. אבל מה שאתה רוצה, כאילו שהערבים מתחת שלטון יהודי, יהיו לו הזכויות, בדיוק אותן זכויות שיש ודאי שלא, מה עשו? אז מה? הוא אורח לגמרי, יש לו בית שלו, הוא מגדל את השדה שלו. תשמע, אנחנו מכירים, יש לנו קשר עם לא מעט ערבים שרוצים להתפרנס, רוצים לחיות. אז איזה זכויות לא יהיה להם? לא להיבחר, לא לבחור, לא שום עניין שלטוני, שום אחיזה מוחלט בארץ ישראל. אז הזכות לבחור יהיה מוגבל ליהודים. בלבד. ומבחינת יהודים זה אומר רק שומרי דת? לא, ממש לא. אלה שלא שומרי דת, יש להם עוד מה, יש לנו כיהודים שומרי דת מה לעשות כדי לקרב אותם, וזה ממש לא שם. אוקיי. אתה חושב שזה פייר שזה יהיה מצב כזה? זה לא עניין של פייר, ארץ ישראל שייכת, זה קודם כל אנחנו צריכים להבין את זה. אנחנו כיהודים, כישראלים, צריכים לדעת שארץ זה שייכת לעם ישראל. עכשיו, אתה רוצה לדון על מי יחיה פה? בוא נדון. כן, אז נתחיל מזה שהרבה פלסטינים וערבים מרגישים שההתנחלויות מהוות מחסום לשלום. עכשיו, בתורה כתוב, צור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורדפה בו. שהרוב מפרשים את זה כזה ששלום זה מעל הכל. צריך לעשות הכל כדי להגיע לשלום. אם בצד הפלסטינים ההתנחלויות מהוות מחסום לשלום ואי אפשר להגיע לשלום בזמן שיש את ההתנחלויות, האם הדבר הנכון לעשות הוא דרך פשרות והסכמים להתחיל לפרק את ההתנחלויות, או האם הדבר הנכון לעשות זה להמשיך לבנות התנחלויות, ואם כן, למה? תראה, מה שאני אגיד עכשיו זה לא משהו חדש. כל מדינת ישראל של היום קמה על מה שהיום קוראים התנחלות. מה זה התנחלות? זה התיישבות, זה מקום יישוב חדש שלפני כן לא היה, שלפני כן לא גרה בו יהודים, והיהודים בנו מקום מגורים שאחר כך התרחב. ההתנחלות הראשונה הרשמית הייתה פתח תקווה, הם המושבות, נכון? היום מישהו רוצה לפנות את פתח תקווה? לא רוצה לפנות את פתח תקווה. איפה נבנתה פתח תקווה? על אדמה שקראו לה פרובינקיה פלסטינה על ידי הרומאים לפני 2000 שנה, וכך נמשיך עד היום, שכל השטח הזה נקרא כביכול פלסטין, חלק בזמן של העות'מאנים, אחר כך של הבריטים, ואחר כך של היהודים, מכיוון שזה מה שגם מבחינה היסטורית, היהודים כבשו את המקום הזה והתיישבו פה, היום זה מדינת ישראל.
עכשיו, כל מדינת ישראל הוקמה על ידי שהגיעו היהודים, ובנו עוד יישוב ועוד מקום ועוד מקום ועוד מקום. אם עכשיו משנים את הטרמינולוגיה, קוראים למקום אחד התנחלות ומקום אחד עיר, זה לא משנה את זה, זה אותן העובדות. באנגלית זו אותה מילה, זה לא משנה, כאילו התנחלויות או התיישבות. אבל, אוקיי, רגע, אבל אם הפלסטינאים אומרים, בסדר, כבשתם אותנו, הפשרה שלנו, שאנחנו רוצים את המדינה שלנו פה, ביהודה ושומרון. וזאת אומרת שאתם צריכים לצאת. למה שנצא? לא. השאלה היא, זה בין שלום, או בין מלחמה, ואנחנו אנחנו פה. ואם זה כתוב בתורה, לכל דבר אנחנו צריכים לרדוף אחרי שלום, אז השאלה, מה שהיא שואלת, זה אנחנו הולכים נגד התורה. זה העברה אפילו להיות פה. אוקיי, אז עכשיו מעניין שאל את השאלה הזאת, הוא כנראה לא יודע מה ההבדל בין המצווה לבין ההנחיה להתנהגות ולאורח חיים. אוקיי. עכשיו, יש גם, נגיד, יש גם בתורה כתוב, זה לא הנחיה, זה מצווה, ואהבת לרעך כמוך. עכשיו השאלה, אם כל אדם שאתה רואה, אתה חייב לאהוב. מלכתחילה, בוא נגיד, העמדה הכללית היא כן. עכשיו, אם יש לך אדם שעושה לך רע, שמזיק לך, או מסיבה אחרת, כלשהי אחרת, אתה חייב לאהוב אותו? אתה לא יכול לאהוב אותו. אתה תגיד צריך להתגונן מפניו, אתה צריך להתרחק ממנו, אתה צריך להפסיק איתו עסקים. זה כבר לא בגדר של אהבה. השאלה, אם כזה אדם אתה עובר על המצווה של ואהבת לרעך כמוך, לא, אתה לא עובר, בגלל שיש עוד דברים אחרים. יש הגדרות ויש סדרי עדיפויות. אחת המצוות הכי גדולות של העם ישראל זה לגור בארצו. זה אומר שארץ שלו היא גם באזור פתח תקווה, גם נתניה וגם רמת הגולן וגם גוש עציון וכל יהודה ושומרון כולם. אין שום הבדל מבחינה מה יהיה ארץ ומה יהיה לא ארץ. עכשיו, היהודי לא מבקש מלחמה. אנחנו כיהודים, ואני אישית, לא מבקשת שום מלחמה. מבחינתי, יש לי שכן שיחיה איתי בתנאים של שכן ערבי, פלסטיני. אם פלסטיני, אם ערבי, רוצה לגור לידי, בבית שלו, לא לעשות נזק, ואני לא אעשה לו נזק, הוא חי איתי במה שנקרא בשלום, בהסכמה, זה אומר, הוא לא מזיק. לכל הפחות הוא לא מזיק, ואני לא מזיקה לו. מצוין. האם יש לנו תנאים כאלה שהיום במקומות מעטים מאוד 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 שגרים, שיש כפרים כאלה או כפרים כאלה? הלוואי עליי, וזה היה ככה, הלוואי על כולנו היה ככה. יהודי לא רוצה שיהיו פה מלחמות. אם ישאירו בשקט, נגור בסדר, אין גניבות, אין פיגועים, אין ירי, אין רציחות, אין שום דבר, מצוין. בחזון שלך, שזה יהיה מתחת שלטון יהודי, אני מניח, נכון? אוקיי. יהיה לו זכויות שוות? כאילו הערבי, הפלסטיני, הוא יהיה שווה? לכל אזרח ישראל, לפחות מה שכתוב על הדף ומה שצריך לראות, יש זכויות שוות. אז אם הוא יהיה אזרח ישראל, יהיה זכויות שוות. אם לא יהיה אזרח, אז לכל אדם שגר במדינה שבה הוא לא אזרח, יהיה לו פחות זכויות. כמו שאני, אם אני אגור עכשיו נגיד בגרמניה, אני לא אהיה אזרחית, יהיה לי פחות זכויות. אני אהיה אזרחית, יהיה לו אותם הזכויות. אבל בסדר, אבל גרמניה זה דוגמה אחרת, בגלל שגרמניה יותר מתקרבת למקום שמדינת כל אזרחיה, זה אומר אין לה שום צביון לאומי או אחר. עכשיו, המקום הזה הוא קם ואמור להיות מדינה יהודית. מדינה יהודית גם לאחרים שהם לא יהודים, יש זכויות. אבל אותם זכויות זה השאלה. כאילו... זאת אותם הזכויות, לפי מה שנקרא, לפי הדת שלהם, או לפי ה... זכות לבחור, אוקיי. לכל אזרח ישראל יש היום זכות לבחור, לא? אבל בחזון שלך, זה גם יהיה ישראל, כאילו, אז זאת אומרת שהפלסטינאים שגרים מסביב, הם גם צריכים להיות אזרחים. החזון שלי זה רעיון שאני ציירתי בו, שהוא בעצם כרגע מוגדר כיחסי אנוש. אני לא יכולה להגיד חזון מדיני, כי עד שיסתדרו פה העניינים, ישתנו הרבה מאוד דברים, יש הרבה תנועות במזרח התיכון, ולכן להגיד היום איזשהו חזון זה אפילו מטופש, אתה צריך ללכת מהמציאות של עכשיו, אתה לא יכול לראות עכשיו חזון. עכשיו, מבחינתי, אני אמרתי, יחסי אנוש זה חשובים. הם היו ביחסי אנוש נורמליים עם הערבים, הכל היה בסדר, פחות או יותר, בסדר. אז גם מדינת ישראל נבנית לאט, זה לוקח הרבה זמן. אנחנו רק 60 שנה פה כמדינה, כגישות, משהו, הכל עוד מתגבש, הכל עוד נבנה. זה עוד לא מושלם ועוד לא סופי ממש, רחוק מכאן. אבל סיבות אחרות, פתרונות אחרים, כמו שמנסים להריץ כבר הרבה שנים, וזה לא מצליח כי זה לא אמיתי. זה לא מצליח כי זה לא אמיתי וזה לא יכול להיות ככה. ורואים שהעם גם לא מסכים עם זה. למה יש פה כל כך הרבה אנשים, כמויות של אנשים גרים במקומות האלה? כי הם מאמינים שזה חלק מהמקום שהם צריכים להיות בו. כמו פתח תקווה, כמו בנתניה וגם. לא, בסדר. סור מרע ועשה טוב. בקש שלום ורדפהו. אם ההתנחלויות מהוות מחסום לשלום, אם מהמבט הפלסטיני. מהמבט הפלסטיני.
האם זה צודק, האם זה דבר נכון להמשיך לבנות התנחלויות, או האם הדבר הנכון זה לעצור ולהתחיל תהליך של פשרות כדי להגיע למצב של שלום, גם אם זה אומר לוותר על ההתנחלויות. בואו נהיה קצרים אבל ישרים, ולא פוליטיים, כי שלום עכשיו וכל הדברים האלה זה כבר סיסמאות פוליטיות. העניין הוא ככה, סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו, זה דבר טוטלי, אוניברסלי, אמיתי, יהודי שצריך, יהודי צריך לנהוג בה בכל עת, מחייב. עכשיו, איך זה מתפרט להיום? אם אני רוצה שלום בכל מחיר, מה אני צריך לעשות? אני לא חושב שיש הרבה היום אנשים במדינה, כולל לא בשמאל, שחושבים שאם אני היום אפנה את ההתנחלויות, ממש, אחזור לגבולות 67, יהיה פה שלום. יודעים, והחמאס ורבים אחרים, שהם לא רוצים אותנו בכלל, ולא רק בהתנחלויות, לא בגבולות 67, וכן הלאה וכן הלאה. לכן, העניין הוא שצריך לרדוף שלום, ולרדוף שלום. עכשיו, ויתורים כן. אי אפשר, אתה לא יכול להישאר ולא לזוז, לא עם אשתך ולא עם אף אחד אחר, אנחנו לא עושה ויתורים לשלום. אבל לדעת מראש שוויתור שלי יתקבל באהדה, בהערכה, בכבוד, ויגרום גם לוויתור מהצד השני. זה הכל. כולל ויתורים על שטחים ואדמה? בוודאי, כן. גם זה יעשו בזה עוד קצת ויתורים, כן. אז בקיצור, אם היית מאמין שהם גם רוצים שלום וזה יספק אותם, אז אתה היית... בוודאי, גם בגולן, אני זוכר שרצו לרדת מהגולן, היה די ברור שאם זה שלום טוטלי עם סוריה וצריכים לוותר על כמה דברים, בסדר. אם אתה יודע ששם כנ"ל גוש קטיף, הכל היה אותו דבר. לפני שיצאו, אמרו לי שרון, שיהיה הסכם לפחות, אם נראה הסכם הדדי, לא היה כלום. אם היה הסכם שכלל את האזור שבו אתה גר, חלק מזה היה שאתה צריך לפנות את ביתך או לא לגור תחת חסות של ישראל, היית מסכים לעשות את זה אם היית מאמין שזה באמת היה מביא למשהו? לא למשהו, מה זה למשהו? לשלום מתמשך. שלום מתמשך, ואתה צריך להגדיר מה זה שלום. מה זה שלום מתמשך? אם הייתי רואה, נניח שלום כמו עם מצרים, נסיגה מסיני, שאלה קשה, קשה לנו, אני צריך לפרט, לחשוב. ואנשים אז הרגישו שזה לא יביא לכלום, אבל עובדה שכן. אז הבאתם אותי, איך אומרים, בדיוק לקו הזה, הדק. הדק הזה שבו קשה לענות. קשה לענות תשובה פשוטה ומלאה, שזה פה דילמה גדולה. אם זה באמת שלום, וחיים בשלום עם הערבים, ויכול להיות שצריכים לפנות גם תחת. תראה, אין הבדל עקרוני בין היישוב שאני גר בו, והיישוב שמישהו אחר גר, זה לא פייר. זה חייב להיות אותו דבר. אז גם ביישוב שאני גר בה, אז אני אצא מנווה דניאל ואני אעבור למקום אחר. בגדים, קרה. זה משהו עקרוני. אם אנחנו יודעים שוויתור כזה יביא שלום ארוך טווח בארץ ישראל, אני חושב שהייתי הולך לזה. תגדיר שלום. מה? מה זה שלום? מה זה שלום? כן. איך? שלום זה כמו שיש בין, לא אגיד הולנד ובלגיה, כי זה לא יהיה, אבל אפילו כמו מקסיקו וארצות הברית. עמים שונים, יש בעיות, אבל שלום, חיים לפעמים.